ואנחנו מחויבים להמשיך להעיד ולתעד, גם כדי להזהיר את עצמנו ולהזהיר את העולם מפני הזוועות ההן שלא ישובו עוד. גם בימים אלה אנחנו רואים ברחבי העולם תופעות חמורות של אנטישמיות ששוב מרימה את ראשה המכוער, תוך הסתה, תקיפה וגם רצח של יהודים בשל היותם יהודים. פעמים רבות האנטישמיות מוסווית בהתקפות כביכול מדיניות נגד מדינת ישראל והציונות. אנחנו מצווים לעמוד בכל תוקף מול מעשים חמורים אלה וכנגד מי שנותן להם יחד.